בבא! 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 המליצו לי לפנות אליך כדי להגיע להערה פנימית. גן בגן בגן בראש גונדה. אבל הסתכלתי פנימה, בבא. כל מה שראיתי זה פצפוצי אורז נמוכים ושוקולד. גנדה גונדה גנדה, ראג'ה ראג'ה גנדה גנדה גונדה. וואו! וואו! אני כל כך מבינה מה שאתה אומר. פתאום הכל כל כך ברור לי. פשוט אין לי מושג מי אני. בבא! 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 זאת לא הוגה, זאת לא הוגיה, אבל זה טעים לאללה. קוקומן קוקיז, חטיף עם פצפוצי אורז בטעם שוקולד שנמס לך בפה. מחיית, תעזרו לי לגלות מי אני בפייסבוק.